שלום, כמר. שלום, איוב, דחיה, טוב יהיה לכל. טוב יהיה. מה, אז הטלפון קולת מתחיל. למה חושר לי איזה טלפון קולת? מר בחן, שמח מהיו, מלכה היטעתו. אני, שמי קמריה, קמר דאודיאן, בראתה מיכאל, בראתה קז'ה, דוברה, זה... כתיקן טפה לקיה. מה אמרה כאן טפה? רק אידן. אני אחד אמיינה מירוג אוסטני אזרבייג'ניה. לקיה, נדרוסיה, ינדרוסיה, אני לקיה. טוב, לא? בסדר. מן פעמילך, מן חן ועדך, תעריפו, מן ילו? תאתי גזל בצ'רצ'יאלה, בסבב, צ'ארה גזל באקלב, תמם יחקולי, סיימה מאור, משקה תורתאית, בוספצ'ה כרך ואקלב, גזל וזה כבאו כמו כולי תכנית, תכנית דבר, זמרת התלגה, זמרת היח, כולי אילה לב, אכלה לב, תעמשכן ועלו. רבה סחתי ילד אוקה. השטף מניה, מה יהיה לה? מה הקמרת לך? צ'רצ'י ילד, צ'רצ'י. צ'רצ'י מה יהיה? צ'רצ'י גזי פרצ'ה לבלי, תמלוואי, קורדה שקלי. יעני קורדה משלמנה. משלמנה. שקלי, ודוארה גזי, משחק ויקלי בחוק, מנגד חיגה. משחק דלניק ובחוק בזוזה. דוברה משחקי כלי לתתאג'ירי גד כאן פפה. עונייה לכם מה קולי לשלי לתחרת מה קולי לקרחת. ובלך התנורה יצא לנו שאין לחמה כל לחמה. לחמה אחת וסדו כבר אחת. גוסה מה יהיה? גוסה מה יהיה? דח שור. גוסה לשק אוליבה, לשק. דוברה גרדה גרדה, ג'ורה קולי לנו כאלו הולילואה. מגולה חייסטין לחרק. קש להרני. דוברה נדרכן חל נענבה כי אבא דה ועלה בתנורה. תנורה רבתה גערה, לא... מגולה לך גגוזה, גערה. גערה זה מזרקה, במזרקה כמו סלינה, סחת ולשב רכיחה ילד. אחר כך כבר אילה התפעלה, ככה אילו דרן ועלה אותך, דרן ועלה. לחמן תעזה, עיזה, מקלה, קשן, אחר כך לשבבו, מטיבה לגבי אלה, לשחה סנדוקה, כסירי שוי הרי. נדר כסן ועלה, כל הדבר הבן, ושכמה גבן בה, כמן במליסי ועלה, בעילה הג'ור המליסי ועלה, אחד לשש שני זה מתאי ועלה, ו... כמה מריסי ועלה? המסרים, כירקי, אגר, הרי זה אחר אפרה, ירקי. נעזק כמו פשמק, נעזק נעזק. ואגן להווה ג'ור זה אחר. ומנדו אנדר כמן וחלק כמה חלק, רבה כמה חלק, חסך ג'ור כמה חלק. מריסי ועלי, חזר קולי ועלי, תאחור, הן ועבו בלה גורי מתקוענה או שבה מפנישתה, והחלטה. אז כל היום לחמה תרסיבה? לא, מירי, תראה שוי חדשה. תראה שהוא אחד, אבל לחמה תרסיבה רבה, נענבה כי עבד, לחנף הרי, לחמה קולי ועבו, אחד בוסדו כבר, אחד קול ועליה ככה, אחד נעזק בגירה, זה ג'ורה נעזק, קול ועבו, החלק
חייף לי דת חזית ודחזור קולי. אחר כך נענבד וכתנור הרבתה אחת הקסה, כמתארן בעל לחמקה, הרחה בגירקה, הייתו לדארן בעל אלישה מזרקה, ג'רקה כיפה בבות, ודה בעל בתנורה. דה בעל אוכחר, חחר, ארתה ארבדנת, לחדן ארבדנת, וארנג'ה, נגיחי פחזי לי בחליבה, ועוד בשל במהר, מהר חוקבה, עוד הפעם, כך, את לחמה ככה ג'ור קולי. גד גם פפלת, ולחמה שקול. يعني نانواي ليتفا ك لا نانواي ليتفا انشيك كمن بعدو بلا لخما كولي بعدو ذكي بعدو ناشي ذكي هكا جديدا كلو لا كذالو امني نو شو اتخذ هذا لخما كولي بعدو لخما كترسه توفا كله باخا كله يلو وباخا كل خان بعد يلو اي باخا كل خان بعد ابد ما חולה, נוועדה באלו, רק גבל לנו שוב, לא בעקה נשכת. איי, לפעמים באת עם הורי, זה מסלן דקה לבדעתה, יא ברונר ג'וד, תנהר, זנדיקי כל, תראי דענת לך דענת בגודל כזה, גודל כזה. אחר כך מריסה ואליך, רצוחה כל לבעלו של הבעלו בה. יין כתאזה, תאזה בוחר איתה, נרמיה, תוכה כל הוואלם של הוואלם, כמו תאזה. חלה חתמה, בג'וז לחמה. חתמה חלה. חלה רבה, איני. אבוגוש, גם לכן, מה קומי בלשם. מנזורים דחשו תרסה תואה, יעני כל יום בשלה תואה. כן, לא כל יום עלה כבאלו. שבתנה ללוואי. אבוש בשליטה. אבוש זה בשרה מסרם, יא הכללה, יא גרמה, בשרה דוקה בכלי גרמה ילד. מטיבה עלי גפוקה. מטיבה עלי בשר רבי אחרי שהתנורה, דיבקה מטיבה, תנורה ככה, דיבקה. דיבקה זה משהו ברזל. תודה, הנה, תה, רשדו, מטיבה עלי, פייג' פייג' לא צ'י פס וכוקה חלה וזה ובח בשבת הנה תנורה לא בסביבת תנורה בלס הקקה של כבשים פרות היו עושים ככה בלשן או שם כן ב... אנדזזיה, איזה החזית עם הפאקה, ואנדזזיה ג'ורה קולי ועלו זה ככה, זה רק תורי ועלו, ג'ורה שמתי ועלו ככה כתנורה, תנורה כג'ור ילך רהנגית ועלה, רהנגית ועלה מדוקה אחר כך בזית, מדוקה נפז גרשבה, וכדוה זה עם חזה. נורקה, או לרבע לכבלו, לא דוקפה, נורקה לנהר. חמדי חט, בלכה אינדי דחו ילה, יא אג'ערה כבית פעלה. חמה, חמה, ולא, דובר השפל, תעתי דק ישפל, לכן דק, דובר, תראה אותה רוחה בלה. חשזו אותה, עכשיו מסלן, גושים, לא ככה. בסדר. בסדר, כן. אי. חמר, חנוודי דידחו אחתו בלשענו שנה חקטו. אי. נעשה חתמה, נעשה חתמה. תורכי הכנבה. אולי לשעננו שנה כנבה של מענה טורקי, כולי טורקי. קורד ליטוודוקה. קורד אגר הבבה ממלווה כנבה. ליטוודוקה קורד. מה חמה כן בא? אבל כמרי והלכה, אם יקסמת עזר בייג'ן, יענה לקק. קורדי לצוודוקה. יצקת קורדי להקבה. את נושך טורקי וקורדי כעת? לא, קורדי לקנה טורקי, ארמי ופרסי, פרסי טוב טוב כאן. ועברית, ברוך השם.
דוברה מאחיר כאחתו מנדוקה זילתו ולקה זילתו מאחיר מאחיר כ זה אני גורי שלו בעד הסחלולה שלו בכה טהרן בכה טהרן אני פי שנה דוקה בר חלולה נעדבה ירחה בכלל תראי ירחה גורי שלו דוברה אני פי שנה דוקה נדידי שלו בכה טהרן צ'ון לעלי גם לעלה דידי אלה גם מאמה גורי אלה נחוש אלה בקדווה פרסי כל, כל, ועד הסקרי ועלי נדוע שלו. דוברה לידי שלו. לידי שלו את הטהרן. רב הספתי לבקי, הרבחי ענבה, אחד מילי טהרן, תקוע עשיה, ככה תקוע לבלולן. גבת כאן תפה בעת העזית, ועלן קרמה עשה, רבה, כולם דרבר היצבה לבי. דוקה, חרבה. קטהרן. קטהרן, חרבה. תראה, תלחה אותה אתם מסריה. אפילו גבי בחשת ומוסרה היצבה. וחגוני דווח בעלו חבזה דוקה ירי. ואני זקמלן בדר, איזה דורה, לכן שבת גבי. נרסה מעבר מלכי, גבנו ילדן בנורה, לגבן ובחיין ורבה בת מחתי גדש לי גדוקה. ואתה עד עצבי לי, עד עצבי לי, וזהו, מה אמרה? אמר, הנה חלולה אנוש אחמר, דחצ'ור גורה וילך, מלאקה, הומנה כאילו. אוקיי, אז כמר, הבלקה דחצ'ור תריס, תרסיב עלי. מני תרסיב עלי, עוד לי דחצ'ור. כשאני רואה בזעם תגר שיבה. כרגרי כמן ו, יקל לבית ו, תחינה רכיחה כמן ו, תדן ועלי יקל בקה, חיום השוחי ועלי דוברה כן ופועלי מקה, קל בקה פלטי ועלי, אומי ושיבה ואו, חשו לכנה. כמה זמן היה לכנה, ושיברו אחר כך, כמה, תשכמה כגבן בה, תרסי בהג'ורה, מטיבה עליך דושה, חתוכה, חלג החפשה, דוברה בנה כבה, רז מתואה, דוברה פינה מתואה, דוברה אג'ור מתואה, תעקי כמה גבן. גרי שז, סיבה מטיבה. סיבה מטיבה, זה סב אחר כך, דוברה תחינה רשתוה, דוברה גסווה דלופי קוליבה, דוקה דלופי גר, דוקה דלופי קול, מה הבת בכלי אלה? דוברה. אמרנו דחילו מדוקן תולה, אי לך מכה לתרה, אי לכנה, אי למה אולנה, או דושה כוחסי, דושה כוחסי. אז בעתקי הר תרסי ועלו כל יום מגבי ו... לא אז סוח בן ועלי, הרי שרחה סוח בן ועלי. ואז היא מובל הרקי הר. נחר ופרארי, קרוי נתך ועלה מלא עיג, זמרת אפרי קביעה ותעת כי ההולד, תעת המזרעו, תעך שעת התוגעת. אז קמר, בלקי קטר סלו דבר, מה הגבי והולי? תם ובנתים ובתקטים וזכוח וניבר, דבר אפרח וערה התבדרן ועלי גם היו, זה מקרחי ועלי, בחנושתה, דן וטב, טב, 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 דן וגוזה, וזכו ערך עלו, חשן, גייזה, דוברן ג'קאוי שבן וסרינה מטיבה, ודושג מטיבה, וסרינה מטיבה, נעשיהן ויטיבה, תקו דן ובו. רשערה. כולו רשערה. כולי רשערה יטיבה, סנדלי לטווחה, קורסי, כמרי ועלה קורסי אליהו הנבי.
קורסייקה, מסלע, ליל שבת, רשת הוא השולחן מטיבה, הוא שולחן, רשת, מיז. לחממדיר, יעין מטיבה, הוא חמרה. קבלת שבת יהיה לה. ושבת יש עוד נערות לצבא. דקה דידי, סמרגף עם כל אהבה, ותלתית כל אהבה. פמבה. פמבה. בשמשה, במשחה, הוא אמר חבלו. חנוכה יש על ג'ור כל אהבה. וסמעבר יתווה, סמעבר במדחי, בזוגר. גבב מתחי לכנר, שכולי רשקל יהיה לך, הוא חוסן דלי, הוא נדיר לזה. דושק יצווה, סדיני איזה, סדיני רואה רואה, משהו, גול לחלב, איזה גרדי, גרדי יהיה לו כזה, איזה קשן יהיה לו. ויתיבה לשבת, כן, ברוך, על הכחיבה וזה וזה, בדוח את אילה לדין ובנורה, כן, נדיר לה, יברה שכך, מאיזה זרן ברתה, עולה להתבנו. בקדה, אבל, תנורה, צ'ייפס התבא, הוא יברה שפלתי והלך אהן התבא בהנקה, ככה, צ'ן התבא לפלתי והלך ויקה, צ'ייפס. צ'ייפס הכה, צ'י, שגח חובי אלה, תרן בו כביבה הרכה בבשתיה. וזהו. פס מיזו סנדלי ליטווהו. לא, מיזו סנדלים זה כך. ואותך גנואהו, ישו... לא, ליטווהו. יעני חא אותך ילדו כגנן והו, יטובה. כן. יטיבה. לא הבנתי. זאת אומרת, תנורה דח קוליבה. תנורה, מי... שגבל לך נברא תנורה באחות הרז. תנורה אז לך חינה מחסוס ילה. בכלי מסתה עזה. ראתי קולי ועלה, תלחי יום עצ'י ועלה. עצ'י ועלה ואחד ושלח לה, תוקב, או תוקב, וזה דובר יבש יבש, תנורה תרסיבה ג'ורה. לך תנורה ככה בענב. וזה ג'ורה שוקיבה, גוטרה, כרחן דן וגבלה, כתנורה, כנורה אלה, נהר, הגנה לנהר. זה מסלן היה תנוריה, אחר כך ג'ורה קולי, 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 פלט תעולת. פלט תעולת לחכה, וזה ג'ורה קולי, אבל תרמתי לי ככה לא, מתי שתנורה נהרה, אגר עולה ולא נהרה. אחר כך תפעלה, ככה אמרתי, מירי, הג'ורה שמים ככה, בדיוק אותו דבר, זה תנורה ככה. ככה, אחר כך נהרה. בלשענושן, בלשענושן. והנגקה, הווקה, תנה, נשחנה, גייטרנה, ו... זה הולדתו, הר שוד, דעתי ולקה מחלחבה לי אמני, זה דוברה, זה תם, וזה אין קולילה, זה סף קולילה, חלה בני, קודם כל לשה, דיפקה, מטילה, תרה, תנורה כנהרה, בשליח, כן ברותך, הר מגבן, בשליח, איזה, איזה בשליח. ‫ואראן דרכי נגמר, ‫כולי חשוטימה, ‫או שתנורכי שתימה, ‫הפרקי סף קולי לנורכי, ‫אחר כך מה כגבן מתי לגת הנורה, ‫מה כלגבני, רשת הנורה דיפקאי. ‫דוברה, מוקומי הרג'ורה, ‫כולי יום הרג'ורה. ‫אבל בשבת עוד לא. ‫בשבת עוד כבר שמים בתוך התנור, לעד מוצאים. ולשענן משם. יבש, יקה, פרטי לקה, שבת ולחילה. אי בבילה דחת תרוך חדני. אי תהנה בראשי שבת יחילה. זה ג'ורה זנדיקים ילמה.